הסיבה שאנחנו אוכלים כרפס בליל הסדר, היינו מטבלים את הירק במי מלח, זה כדי להטמיע את התינוקות, הילדים שהם ישאלו, מה פתאום, לפני שנוטלים ידיים ומתחילים את הסעודה, מתחילים לטבל ירקות במים, ואז אנחנו עונים להם בהגדה, עבדים היינו במצרים והיינו עניים, לא היה לנו כסף לבשר ולדגים, אז אכלנו כל היום שאר ירקות, ולכן אנחנו מתחילים כך את הסדר.